גבעת הנמל. המים הלבנים, איזה אוויר ים טוב פה. אוויר ים טוב. זה אוויר ים טוב זה? תראי איזה רוח. אוויר ים טוב שתיזכר איזה גבוה. תראה, הקשת המזרחי, הם אמרו ככה, קיבוצים קיבלו אדמות בחינם, המושבים קיבלו אדמות בחינם, ולמה? תחלקו את האדמות לכל עם ישראל, ואז הם הגישו בג"צים, ובהרבה מקומות זכו, בהרבה מקומות לא זכו. ואז קמה אגודה של 100 יישובים בארץ, מושבים בארץ, והם ניהלו משפט נגד הקשת המזרחית, והקשת המזרחית בינתיים התפרקה. והבג"ץ היום כבר מתיר, מקבל את מה שאנחנו מבקשים, זאת אומרת, מה שהמושבים מקבלים, מה שהקיבוצים רוצים, ולכן אתה רואה ברישפון או בשפעים איך הם בנו, איך הם בונים. כי הקשת המזרחית, כשהיא שמה את הרגל, אף אחד לא יכול לעשות שום דבר. היום הם התפרקו. אבל רשמית הם לא התפרקו, מה זה? לא, רשמית לא. רשמית לא, אבל... הקשת המזרחית באה ואמרה ככה, האבות שלנו, שגרה בירושלים, שמלאו ארצה, דירת שיכון, ראיתי ג'וק. דירת שיכון, ואחרי 60 שנה, הוא מת, משהו שהולך לו. הוא רוצה להוריש את זה לילדים שלו, אומרים לו ככה, זה לא שייך לך, אתה לא יכול להוריש את זה, אלה קיבלו אדמות מאופק אל אופק, מורישים את זה, נחלת אבותם, בונים בתים לילדים, אל תקליט אותי לסיפור שלך, ויש לו תחזיר בטלוויזיה, היא תספר מהאחות שלה בנתה במושב, אני לא יודע איזה מושב, כמה ילדים קיבלו בתים שם, טעת המדינה כולה, אמר אתם צודקים, רק בזכותו אנחנו כולנו כאן. אני אגיד לך מה, יש פה קבוצה, אמריקאים כאלה, והם מכתיבים את הקצב, אבל בגלל שהם הקבוצה הדומיננטית, 7:15 הם אז מתפעלים. הם החליטו 7:15. שהיום מוסד עלייה, בית ספר עמית, קבוצת רודגס, וכאן התחילה המלחמה. חלק... רגע, את ההיסטוריה אני כותבת כבר, ואני מדריך את הטיולים שם. תלמידים עושים בגרות בהיסטוריה לכפר אברהם ואני המנחה שלהם. למה קראו לזה רודגס? על שם קבוצה בגרמניה, קבוצת הכשרה. ואז נוצרו שתי קבוצות ברודגס במקום הזה. אחת רצתה לעלות להתיישבות מושבית ואחת לקבוצה. שימו לב, מה חוגגים בי"א באדר? אפשר לענות למי להצביע? יום תל חי. יום תל חי, תשובה נכונה, מה השם, הצלם שלנו? רובל. שחר, זה האדם החושב, דע לך. הוא נקרא ככה. תיאטר דסברג בירושלים, שהוא היה מהקבוצה של ההולנדים בעין הנציב. סשה תמיד סיפרה לי עליו, זו שחקנית מאוד טובה שקוראים לה חגית דסברג. נכון. שהיא הבת של הפסיכיאטר. אימון מתקדם אנחנו קיבלנו אותם, אנחנו היינו מקפים והחבר'ה מהגרים באו לאימון מתקדם ואנחנו קראנו אותם, את החבר'ה שלנו. מוישה, למה? כי אתם זרקתם אותנו מהגרעין, אתם תלכו לפיקוד, אז אנחנו פיקוד. מה? אמרתי, מה המפקד? אין. אבל מוישה, מי אמר מוישה? תתחיל לרוץ. ישבנו בלילה מסביב ללוקס, ופתאום אחד קופץ. באיזה מחנה זה היה? מחנה בני עקיבא מול זיכרון יעקב. היה טנדר אחד בכל המחנה. ונסענו לחדרה. דופקים לאיזה רופא על הדלת, הוא פותח את הדלת, אני לא מקבל בלי כסף. בסדר, אני מבטיח לך תקבל את הכסף. בדק אותו, אני לא יודע מה זה, אבל זה לא נחש. אבל ליתר ביטחון, לקחו אותו לבית חולים. ברמב"ם היה במיון, הם החליטו על מנה שחורה. אוי, אבל זה בסדר, הוא רוצה לו תחת השגחה, קחו אותו הביתה. הוא היה בן כפר רועה. אני אפילו זוכר את שמו, קראו לו בר חי. הגענו לכפר רועה, היה 2:30 בלילה, הוא מראה לי איפה הם גרים. ככה, הרופא אמר, אין שום דבר, תחת השגחה, רבה, תודה רבה. וחוזר למחנה. ביום ראשון הגיע מכתב להנהלה ארצית. היה שם מדריך. הוא היה צריך להישאר בכפר רועה, הוא לא היה צריך לעזור למחנה. ואלה לא מדריכים, אני נעלבתי, ואני משוכנע שאני צודק. הטנדר היה צריך להיות במחנה. אם היה עוד לא היה קורה עוד משהו, להשאיר מחנה שלם בלי ניידות. אז ברוך, איפה זה סידני עלי? דרוויש. אני
הולך בדרך לירושלים למסגד אל-אקצא. היה יום חם, הוא רואה אלמנה והבן שלה מסכן יתום ומבקשים ממנו מים. סידני עלי היה עושה דברים, לוקח אדמה ומועך ויוצא מים. יצא בת קול מהשמיים. אם אתה תיקח את האדמה ותמעך, נשמתך תהיה נודדת. מהשמיים אמרו לי לא לקחת. והאישה מסכנה בוכה, יסידי, יסידי. לקח אדמה, עשה טרח, יצא מים. ואז יצא בת קול, לא שמעת בקולי, ולכן נשמתך תהיה נודדת. ואתה תיסע על יד שורש, בכניסה לשורש, בכביש מספר 1, יש שמורת טבע בקבר שייח. זה סידני עלי גם. ויכוח אידיאולוגי, אמיתי. ביישוב יצהר יש שם שני רבנים, הם שניהם הוציאו ספר, משפט המלך. ובספר הזה הם מוכיחים, על פי המקורות, איך צריך להתנהג עם הערבים בזמן מלחמה. ולא כמו שבג"ץ אומר, שגם בשעת סכנה אסור לעשות נוהל שכן. יהודי בסכנה, תהרוג אותו. באו אנשים למשטרה ואמרו, הספר הזה מסית להרוג ערבים. אז המשטרה הלכה אליו הביתה ב-4 בבוקר עם עיתונאים ועם צלמים וצילמו איך הם אוסרים. הם שלחו הזמנה לרב ליאור והרב עובדיה לבוא לחקירה. אנחנו על דברי תורה לא הולכים להיחקר במשטרה. כל הרבנים הציונים הדתיים אמרו, מה? שמעת פעם שהזמינו פרופסור מהאוניברסיטה? בגלל שהוא כתב על דעותיו? קמו רבני צוהר וכל הרבנים האחרים ותקפו את שני הרבנים, הרב סתיו, בני לאו והרב מידן מראש ציון, שתלמידיו למחוק. את המשפט הזה שאני אגיד עכשיו, אני שמעתי במו אוזניי את הרב דרוקמן. הספר הזה עדיף שהיה שלא היה בכתב. דבר מטומטם. זה רב אידיוט. אתה יודע מה שכתוב? תלמיד חכם שאין בו דעת, נבלה טובה הימנו. למה אסור לו לכתוב את זה? לא אמרתי שאסור. צריך להיות חכם. למה לא לכתוב את זה? למה להם מותר לכתוב הכל ולא אסור לכתוב את זה? הוא מזמין שנאה. אני לא יודע. אבל הוא לא מזמין, יש שנאה, יש את דם, יש מצדיקה את... זאת לא דת יהודית. את יכולה להגיד לי 100 פעם ולהביא לי את הרמב"ם כמה שאת רוצה. זו אינה יהדות. זו אינה יהדות. רגע אחד, אני לא מבינה על מה אתם מדברים בכלל. שמדובר על אדם יהודי כנגד אדם ערבי, רגע אחד, אני צריכה לחוס על הבן עמי, מצטערת. אני אגיד לך משהו. יש להניח שהרב בנימין לאו לא כותב מאמר. למה זה? בן אדם הוא אגדה בעצם. הוא נהדר. הוא ממש אגדה של בן אדם. הוא נהדר. והיהדות היא במצב קשה. זה לא נכון. כן נכון. זה לא נכון. מה אתה טוען יהדות? מה זה יהדות? כל כך הרבה יריבות יש. מה זה יהדות? רק היהודים חובשי הכיפה זה יהדות? דוד גרוסמן יהודי? לא היה. א' ב' יהושע יהודי? המקורות היהודיים מנקצים ככה, בואו נוציא פרק מהתפילה ונזרוק אותו. יכול להיות. וחרות עם מועברים. לתת, להשמיד שם את העמים. ביהדות זה היה כל הזמן. רבן יוחנן בן זכאי וחתנו, רבי עקיבא ובר כוזיבא. מדבר על עכשיו. אני לא מדבר על רבי עקיבא ובר כוזיבא. אני מדבר על עכשיו. אני מדבר על ההתפתחות. האם ההתפתחות מאז רבן יוחנן ובן זכאי קפאה על מקומה, או שיש התפתחות? אין התפתחות. יש התפתחות. איזה התפתחות? אתה תמצא סתירות בתורה. גם כתוב עזוב תעזוב עמו אם הוא גוי גם, עם החמור, נכון? כתוב. ובמקום אחר כתוב להרוג את העם. רק אותי אין לי, משתתף בחבורה. לא, עכשיו אתה גם מתועד שהיית. מה אתה כבר מצלם? עוד משלשום הוא מצלם, מה זה כבר? לא, אותי. אוקיי, בוקר טוב לכולם. למי שלא יודע, שמי בועז, לפחות היום אני איתכם. שלום בועז. אהלן, בוקר טוב. חג שמח. או כמו שאומרים ביוונית, קלימרה. אכלתם ארוחת בוקר, נכון? התעמלות. אבל התעמלות בוקר לא עשיתם. לא, אז אנחנו נחזיק ידיים ככה ונגיד בוקר טוב לקריסטוס, לנהג שלנו, למדריכה המקומית שמלווה אותנו, להלן.
נחתנו בנמל סידה, עיר נמל קרובה לחניה. חניה, אחת הערים היפות, האי הגדול מבין כל איי יוון. סך הכל, כשאנחנו מדברים על יוון והאיים, אנחנו מדברים על קצת פחות מ-1,500 איים ביוון. כאשר מתחילה עונת התיירות, אז האוכלוסייה מתעבה. האי הזה חי בעיקר מתיירות. החקלאות פה היא גם מרכיב שני, חשוב מאוד, שזה עיקר זיתים, בעיקר הפקת שמן ויין. היה פה אסון אקולוגי, בין האי סנטוריני שאנחנו מבקרים בו, הוא בעצם הר געש ששקע בים, אבל הר געש גדול מאוד. נחשפתם לשנים האחרונות לצונאמי, גל צונאמי שהיה במזרח, תאילנד, אינדונזיה, מלזיה, שם גובה הגלים היה עד 6 מטר בלבד, ואיזה הרס היה. הגל צונאמי שנוצר כתוצאה משקיעת האי סנטוריני, על פי הערכות הגיע ל-90 מטר, וזרם ונע בקצב של 750 קילומטר בשעה. סנטוריני נמצא צפונית לנו כ100 קילומטר. תחשבו תוך כמה זמן זה בעצם הגיע לפה, ובאיזה עוצמה זה הגיע. זה אומר שכל מה שהיה לאורך החוף נכחד, העם המיוחד הזה נעלם. השרידים שלו החלו להתפזר בשטח. חלקם הגיעו גם לארץ ישראל. האי כרתים במקורות שלנו נקרא כפתור, ואותם אנשים מהאי כפתור נקראים גויי הים. הערכה היא שאלה הפלישתים שאנחנו פוגשים במקורות שלנו. גומרים את היום עבודה, פוגשים את החברים, קוראים למשפחה ויושבים ואוכלים ארוחת ערב. טברנה. אגב, טברנה זה מסעדה. אוכלים, מדברים, שותים, ואז לאן הולכים? למועדונים. מועדון אמיתי של יוונים ממש נפתח בחצות. הדבר הכי חשוב מה יש? בקבוק על השולחן. 3:30, 4, הולכים הביתה. נראה אתכם לקום ב8, 9 בבוקר עם חיוך על הפנים לעבודה. הם שייכים כולם לזרם היווני האורתודוקסי. אני רואה שאת רושמת כל הזמן שם, מתעדת אותי. ראשי פרקים. אחר כך, כשתפיקי את הספר, תזכירי את זה. מה? סרט? מקסימום אתה חושב. יהיה לך גם אנשים נחמדים במצלמה. תיק, לא לקחת? צריך אחר כך הנה, הצלם הגדול מצלם. אני מבין. אתה רואה את הברווזים? את הברווזה הגדולה והקטנים. זה לא נראה אותו דבר, נכון? תעשי גה, נשמע. גה. זה ליגריה. האישה, למנוע את הסיפור הקבוע שיש לה כאב ראש, הייתה רוקחת משקה, ואז היא לא צריכה להגיד שיש לה כאב ראש, כי החשק עבר לו. זה ההפך מהדודאים, אני מבין. בערך. בדרך כלל כשאני כותב איזה ענף, אני שם את זה בחזית שמה, אני יורד מהאוטובוס, חוזר, חסר הענף. אנשי הערים הם האנשים החזקים, הקשוחים, אולי במידה מסוימת גם האכזריים. מצד שני, אנשים טובי לב. אם אנחנו נעלה לכפרים בערים הגבוהים יותר, עדיין תוכלו לראות שמה את היוונים, השפם, האבות, חרוש קבטים וכו', ולבוש בבגד האופייני. עד שנת 1970, חניה הייתה בירה עוד בתקופה הוונציאנית. קודם כל, העסק הכי טוב ביוון לטעמי זה חנות לצבע לבן. למה צובעים את המשקופים והפתחים בכחול? עין הרע. חצבים, תסתכלו חצבים. נכון, יש פה אפילו חצבים. אגב, כל מה שאני אומר עכשיו יהיה במבחן בסוף. אנחנו יודעים על יהודים שהגיעו לפה תקופה כאשר ישבו פה הרומים. הרומים נהגו להגלות אנשים, להביא אותם נקרא לזה הפועלים השחורים. בית הכנסת שריד, או אפשר לומר אנדרטה לקהילה היהודית שהייתה כאן. היום, חוץ מכמה ישראלים שעברו לגור באי, ופה ושם איזה שרידים. אגב, מי שמשמר את הפרויקט הזה של בית הכנסת, הוא דווקא לא יהודי. היא ככה בציניות מסוימת, אומר שהוא תפס אחלה ג'וב ופרנסה לא קטנה. וככה זה בית כנסת 500. 400 אנשים גרים פה בחניה. זה... Esa dijo eso en el viaje ese.
סתם. זה בהחלט. פה עברנו את החמם, מה שהיה פעם חמם הטורקי, ראיתם את הכיפות? תמיד תרימו את הראש טיפה מגובה החנויות. כל השילובים האלה, הכל אנחנו רואים פה בתוך העיר הזו היפה. הצבא הטורקי, צבא של היניצ'רים, אלה היו אנשים קשוחים מאוד. כדי להצליח איתם צריך להרוג אותם אחד אחד. להרוג טורקי ולנוח. אחד התגייס לצבא הטורקי והאימא שלו אמרה תיזהר מאוד, תהרוג טורקי ותנוח. איגוד חצלים ממולאים, today. מה? יש לנו מעריב בזמן כמובן? כן. שנייה. לא. והבנייה היא בנייה ערבית. צבי ויינגרטן גר באפרת, והוא היה לו התקף לב, הוא יצא מזה. לימים קלקל לו הבוילר, עלה על הגג בשביל לראות מה מקלקל לו שם, וכשהוא היה על הגג, הוא התקף לב. אי אפשר היה להוריד אותו מהגג. באו מגן דוד, הוא הגיע לבית חולים. הם גרו בישמח משה, ואני גרתי בקרעון. הוא לא ישכח את זה. עכשיו שנפגשנו פעם אחרונה, בטירת צבי אומר, את זוכרת את המעיל? נכנסת לחנות, אני רואה איזה מעיל, אני אומרת, וואלה, המעיל הזה נורא יפה, אני רוצה את המעיל הזה. אני נכנסת, אני שואלת כמה זה עולה, אומרים לי 600 לירות. אמרתי, יאללה, תביא את המעיל. מה? בכל המשכורת קנית מעיל? אני בטח, מה אתה חושב, איך הסתדרתי בחיים? נורא, היה לי נורא אחרי הלידה של הבת שלי. אז ואחותי אמרה לי, תשמעי, יש לנו חבר, יש איזה פיזיותרפיסט שטיפל בו נהדר. אני אומרת לי, אברהם אליס, אמרתי, וואלה, הוא היה איתי בקורס של אליצור. אז אני אומרת לו, תגיד, אתה יודע שאנחנו... כן, יופי, הוא היה כזה, מה, אתה יודע, לא חייך יותר מדי. הוא בא אליי הביתה, הוא עשה לי טיפול, הוא לימד אותי כל מיני דברים, והוא הלך, אני אומרת לו, כמה אני צריכה לשלם לך? הוא אומר, מי שהיה באליצור לא משלם. דורגת. רגע. עושים לעמק האלה. צילמת את החוץ? עכשיו תראי. אנחנו נגיד בוקר טוב לנהג שלנו היווני שלא מחייק, ללדי! למקומית שמלווה אותנו, לדונה. מה זה יווני? מה קורה בבוקר? תסתכלו על הנהג שלנו, זה בדיוק הטיפוס. להוכיח לנו שמה שאמרת הוא נכון. יודעים כמה שילמתי לו? קפלוניה, קבוצה של 40 איים שיושבים באזור שנקרא האיים האיוניים. קרוב יותר לאיטליה, באווירה הרבה יותר אירופאית. אנשי ספנות ידועים משחר ההיסטוריה. לא שומעים? מה לא שמעת? את שחר ההיסטוריה. את המילה היפה. את המילה שחר. עוד אחת מצלמת אותי. חבר'ה, אתם מספחים אותי, כי אני לא יכול להכחיש אחר כך שלא אמרתי. 1953, רעידת אדמה שהייתה פה הרסה כמעט את כל העיר, ולא שימרו בעצם את היופי המיוחד שהיה על האי. באזור פה בדיוק ספינות חיל הים התאמנו, והן היו הראשונות לבוא לעזרה, להגיש עזרה. כתודה על כך, אחד הרחובות בעיר נקרא רחוב ציון. הדולב השחור. איטלקים היו קוראים לאי ולהר שמה, ההר השחור. גורלה, המצלמה שלך מצלמת דרך יציאה. יש לה רנטגן. עכשיו תסתכל ימינה. קורלי. קורלי. אוקיי, אז תקרא את הספר הרבה יותר טוב. אבל אני לא יודע לקרוא. הקדוש שלהם הוא גרסימוס. אנחנו, התחנה הראשונה שלנו תהיה בסן גרסימוס. ביקר גם בארץ ישראל. ישב באזור ירושלים, יריחו, כ-12 שנים. באמצע המאה ה-16 התיישב כאן. הוא הגיע לקפלוניה, ישב באיזה מערה, איפה שהמערה, שם גם נבנתה כנסייה. הוא הוגדר גם כמי שמומחה במציאת מים מתוקים. להיות חבר בקהילה או איש הקהילה, לא חייבים לבוא כל יום ראשון לכנסייה. הרבה יותר ליברליים, הרבה יותר חופשיים. גם מבחינת התפקוד של הכומר. הכומר בכנסייה האורתודוקסית רשאי להינשא, אבל הוא יישאר תמיד הכומר של הכפר. היום כבר לא ממלאים בבקבוק ושמים פקק וכו', היום זה הכל מכונות. חיים, כשהבעל נפטר, ועל פי המסורת היא אמורה להיות באבן 5 שנים. והיא לובשת שחור וזהו. על פי המסורת
מצפים ממנה, נגיד את זה בעדינות, להישאר נאמנה לרוחו של בעלה המת כל החיים. האפשרות שלה לקום ולעזוב את הכפר. היא מסתכנת בהתנתקות מהמשפחה, כי היא פגעה בכבוד ובערך העליון. יודעים, אחד מהסמלים, אתם באים למקומות ביוון, אתם רואים את הציור של הדולפינים. דיוניסוס במסעותיו הרבים שט לו נמח ועליז. הייתה איזו קבוצה של שודדים שישבה על החוף. ראו, לבוש, יפה וכולי, אמרו, זה בטח איזה בן עשירים, אפשר לגבות כסף טוב בגינו. העלו אותו לספינה, קשרו אותו לתורן. הוא טיק טק שחרר את החברים. קשרו הפעם יותר חזק, ואז הוא קצת כעס. החלו לצבוע כפנים על ראש התורן. הגאי אמר להם לכל החבורה הזאת, תשמעו, זה לא אדם רגיל. פתאום הכפנים החלו לצבוח על ראש התורן. הם הבינו פתאום שהגאי צדק, ומרוב בהלה ופחד קפצו לים. והפכו להיות הדולפינים. לכן הדולפינים עד היום עוזרים על פי הסיפורים כמובן לבני אדם, מנסים לכפר על מעשי אבות והתופעות המיוחדות שיש כאן בעיר. וזה אגם שמו מליסני. חדירת מי ים לאורך 17 קילומטר, מקצה אחד, מצד אחד של האי, כמעט לצד השני. בדרך מפעילים תחנת קמח, מסתיים באיזשהו מקום ששם המים עולים ונאגרים באגם, והאגם הזה, אנחנו נצא בו לשוט. זה אגם שהוא בתוך מערה. אין, רוב רואה הכל, בחושך, באור זה לא משנה. הוא צריך מקום למשק. למה שותים? Deep is now, here. שחר, תמונה יפה על הרקע. שחר, תראה למעלה. נטיפים. הנה, תפסתי אותה, תפסתי. וואו, איזה תמונות. שאני עושה? שנזכור. לא רע. שנזכור. זה סיפור אחר, אני מדבר על הטיולים. Slowly the water coming here. It takes you 2 weeks to say. 2 weeks. זה יפה. רובלה. יש לך כמה תמונות אומנותיות מאוד. מאוד מאוד. בזה תיבחן. אתה לא קם. קום, אנחנו נחזיק את המכנסיים. רובלה, אתה תקום. ברוך, יש כאן כמה זקיפים. צילמת? אנחנו היינו לא בקרואטיה, היינו. איי, תראה כמה יפה מפה. שמה זה אדום. יונת סחורה. עוד סיבוב אחד. אבל יש מקומות שזה... שים עוד הפעם. זהו. Thank you. את הסירת מפרש, אתם רואים את האי הזה? זה אי בפני עצמו, ופה בעצם אודיסאוס נולד, הוא גם קבור שם אגב. אני אומר את המילה קלפטיקו, מה זה מזכיר לכם? השנה ששמעתי פה הייתה קלפטה, זה בדרך כלל הולך ככה, רק נשים זרוקות לי את זה, אבל מי שאמר קלפטומניה צדק. איך אוכל וקלפטומניה מסתדר ביחד. אנשי הערים בכפרים למעלה גידלו את הצאן, למטה חקלאות פשוטה יותר. יוצא הרועה עם העדר שלו ואיזו כבשה חביבה נחמדה, תופסת יוזמה והולכת לה לטייל באחו, מאבדת את העדר, הרועה פתאום רואה חסרה לו כבשה. חבר'ה מלמטה הם לוקחים את הכבשה הזו, שכדי שלא ידעו, לא יהיו עקבות, טומנים אותה שם. על זה שמים גחלים ומכסים באדמה. יומיים, 3. ההוא השתכנע כבר, חיה טורפת אכלה אותה. הפסיק לחפש. ואז באים החבר'ה, מוציאים את הכבש, הגנוב, ואוכלים אותו. והוא טעים מאוד. ולמאכל הזה של כבש, קלפטיקו. זה מה שיהיה לכם כן באונייה היום. אף אחד מהאנשים לא במים. מפרץ. כשראה הגאוס את המפרש השחור, הבין שבעצם בנו נהרג, גם קפץ על הים והתאבד. ומאז קוראים לים הזה הים האגאי, על שמו של הגאוס, מלך אתונה. איזה שנה?
הנה אומר לזה לא. האונייה נכנסת למים טריטוריאליים, אז יש נווט. הוא חייב להיכנס לתוך האונייה, והוא אחראי על הניווט של האונייה בתוך המים הטריטוריאליים. הוא כאילו אומר לרב חובל מה לעשות. וברגע שיוצאים מהמים הטריטוריאליים, אז באה סירה כזאת מיוחדת, זה סירת פיילוט, ואוספת אותו. והוא יורד ועולה על האונייה. בזמן הנסיעה, בדרך כלל על סולם חבלים. השופל הזה שלה. 1, 2, 3, 4, 5. היה אני הייתי הנהג של אשתי, מגיעים לחיספין, החקלאים, נפגשים עם כולם חקלאים, פתאום בא מישהו ואומר, חבר'ה, יש לי, ראיתי חלמית? חלמונית. איפה? עולים על ההר, יורד גשם, שם גבוה, עוברים את עוד איזה יישוב, אבני איתן, יישוב מבודד, ונוסעים לתוך איזה חורשה. אני פוחד לנהוג. בסוף הגענו לאיזה קצה, הוא עוצר, מחפש, מוצא איזה פרח מצ'וקמק. חלמית! מוצאים את המצלמות, חלמית! בשביל זה אני התאבדתי! בשביל זה אני כמעט מתתי! בטירת צבי הלכתם לשמורת האירוסים ולא מצאתם אף אירוס, אפילו לא אחד. מה היה המרחק שהיית אלמנה? רצית עזבו? אני אהבתי, והבן שלי קיבל את זה ממני, האחרים לא. ומה הוא עושה עם זה? הוא גנן, הוא חוץ מזה יודע שמות של פרחים וצמחים כי הוא מתכנן גינות. מתכנן גינות, זה יופי של מקצוע. בן שלי, לפני שהוא הלך לצבא, הוא עשה שנה 13, והוא הלך לחברה להגנת הטבע. כן. הוא עבר קורס של מדריכי טיולים, וגם הוא, ככה, אמא שלנו. לפני שהגענו להכשרה בעין הנציב, היינו 4 חבר'ה, רחל פריידנברג, ויוסלה, ורות דובר. עשינו טיול בגליל והגענו לעין הנציב. אז היינו בגניגר, בלילה האחרון ישנו בגניגר. היינו בטיול שישי שבת. מוישה פרומר, ברוך, יאללה ואני. וגנבנו תרנגולת. אתה זוכר את התרנגולת? מאיפה גנבתם? אני גנבתי מהלול, לימדו אותי לעבוד בלול. אז גנבתי תרנגולת בגודל כזה, סתומת עין. זה היה אפרוח בכלל. משהו כזה. ובבוקר נסענו עם אוטו, עם מסעית שיצא מהקיבוץ, משהו כמו 5 בבוקר. קיבלנו נשק. והיו לנו כדורים, קיבלנו אותם בתפזורת, בשקית כזאת, פיזרו לנו, אמרו בדרך תסדרו. אז דחפתי את התרנגולת בפנים וסגרתי, החזקתי אותה. תרנגולת חיה לך? כן. ואיפה הייתם שוחטים אותה? חכי, שחטנו אותה. ועשו לה את הראש. והחזקתי את זה ככה, ורק פחדנו שהיא תקרקר. בצלאל. הוא היה נהג. והוא שאל מה יש לך בשקית, אמרנו כדורים, קראנו לזה כדורים, ועלינו על המשאית, היא לא קרקרה, היא כבר לא יכלה לקרקר. היא בטח הייתה כבר נכונה. וביקשנו ממנו שיצא לנו בעפולה, והגענו לכפר תבור, וכשפתחנו את השקית ראינו שהיא ברגעי האחרונים, זה היה האוכל שלנו לשבת. אז אנחנו חיפשנו שוחט, הוא לא זוכר, הגענו ברגע האחרון, הוא שחט לנו. היא הייתה בסדר? צריך להכשיר על האש, עשינו, על האש לא צריך טוב, להכשיר. לא היה לנו משהו אחר, עשינו על האש, והגענו על יד בית קשת, הכל לפי מפה, היה מתוכנן הכל. מול בית קשת... הייתם למוישה פרומר. הייתה איזו חורבה עם קצת מים, מאיזה מעיין. ושם נחתנו בשבת. בימים האלה לא פחדנו כל כך. היו לנו כמה קופסאות שימורים, ואכלנו את התרנגולת הזאת, היינו 4 אנשים, כל אחד קיבל עצם. איפה העצמות האלה שאכלנו קודם? פחות מהעצם הזאת. בשבת הלכנו ברגע לכדורי ולבית קשת, משהו כזה. במוצאי שבת התחלנו ללכת לכיוון לוי, ארבל ולמטה. איכשהו הגענו ביום ראשון בערב. איך אתה לא זוכר את זה? חדרת. יש דברים שנמחקו לו מהזיכרון משום מה. לרדת את הארבל זה לא פשוט. אבל ירדתי אותו יותר מפעם אחת. עליתי אותו פעם. גם את המצדה עלינו ברגל. גם אני עשיתי את זה. אגב, הייתם לאחרונה במצדה? עשו שם יופי של מוזיאון. לפני שיצאנו לטיול הזה, אנחנו ישבנו במטבח ילדים ודיברנו, תכננו והזכרנו את ואדי בירה. מוישה אמר, בואו נלך לוואדי בירה. איפה זה ואדי בירה? ואדי בירה בעמק בית שאן, עובר מירדן לאיזשהו חור. מוישה פרומר אמר, זה קצת, יש קצת מחבלים, איך קראו לזה אז? פדאים.
אמרתי לו, מוישה, אני לא מסכימה ללכת לשם. הוא אמר, למה? אל תפחדי. אמרתי לו, לא. בינתיים הייתה איזה אחת במטבח ילדים, איך קראו לה? אלזה. היא שמעה משהו שאנחנו מדברים, וביום שישי בערב, איכשהו שמו לב שאנחנו אליהם, מישהו שאל, מאיפה הם? משהו כזה, והיא אמרה, תשמעו, הם הלכו לוואדי בירה. הם נכנסו ללחץ, וניסו לחפש אותנו, ופנו למשטרה. בשבת? והמשטרה חיפשה אותנו בכל הוואדי, ועשו פה, ככה סיפרו לנו, אני לא יודעת, שעשו פרוז'קטורים וחיפשו אותנו ולא מצאו אותנו. ובאנו ביום ראשון בערב, התנפלו עלינו. אנחנו בספטמבר ירדנו לעין הנציב, היינו בעין הנציב 4 חודשים, עבדנו במה שעבדנו עד לגיוס. בינואר התגייסנו. ינואר 54. אנחנו התגייסנו, הבנים התגייסו בנובמבר 53. נכון. הליפשיץ הייתה... מה זה מילה? ברבקה שרות הייתה איתנו, בשרה הייתה. נכון. ברוחלה לא הייתה איתנו? התחלה הייתה איתך. גם רותי ונעמי היו איתנו. לא, רותי ונעמי היו איתנו. ורבקה? הייתה איתנו. אז אתם הייתם שנה אחרינו. ורחל הגבוהה הייתה איתנו. רחל פריידנברג. נכון. שולה ליכטנשטיין. הייתה איתכם. איתנו. זה לפי התמונות אני יודע. אז גם רוחלה הייתה איתכם. לממם, שהפך לנו את המיטות. נו, הממם. אני יודע מי טיפל לך במיטה? שהיה בשבי? לא. לא, אניקסטר. אניקסטר. משק לא היה אצלכם? לא היה אניקסטר היה ממם שלנו, נו. הוא היה הופך לנו את המיטות והיינו רוצים... במשק. אניקסטר תמיד אמר לי, אני עוד אתפוס אותך, הרי מה קורה? אני תמיד עבדתי ברפת, ואף פעם לא הייתי בא למסדרים. בטח, עם סנדלים. איפה הוא תפס אותי? כשאספו אותנו, אתם זוכרים לראות את להקת הנחל עד 120. אנחנו צועקים. אספו את כל הפלוגות מכל המשקים, ואספו אותנו בעין חרוד, בכניסה לעין חרוד, ועשו לנו מסדר מפקד. עכשיו, אני באתי מהרפת עם הסנדלים, מנוחה הייתה ממקפית של הבנות. נכון, מנוחה. אז היא זרקה לי את הכובע שלה, שיהיה לי כובע, ויעקב דובר זרק לי את הדיסקיות שלו, אבל הדבר היחידי שלא יכלו לזרוק לי זה נעליים, ונשארתי עם הסנדלים. ואז קיבלתי 4 תורנויות, משפט כמובן, קיבלתי 4 תורנויות ברפת. אנחנו שתנו ביום עצמאות את כל הדשא במחנה. יפה. זה היה הניקסטר שעשה לנו. אני הלכתי איתה ברגל מבני ברק לתל אביב לסניף בני עקיבא. אני הלכתי כל שבת? לא, כל שבת כמה פעמים. אני הלכתי ברגל לתל אביב? ברגל מבני ברק לתל אביב. מה פתאום? אני לא הולכת ברגל כאלה. את זוכרת את כל מה שהיה לך איתו? לא. מי זוכר את מאוד? דוחקת את זה, את לא רוצה לזכור. הגענו לעין הנציב, 6 חבר'ה, מחר בבוקר ב4 עם נעליים גבוהות וטוריות. טרקטור היה קשר שרשרת ברזל לשיח, קרת השיח, ובאופן אוטומטי היו יוצאים 20 צפעים מתוך אדמה, ותפקידנו היה עם הטוריות טח, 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 טח. אם היו מקישים אתכם, מה היה קורה? אז לא היית מדברת איתי היום. אחד הנחשים האלה גדל והגיע לרפת, ואני נכנס לחדר של התערובת, כי עומד שם נחש ענק. נעמד ככה, לקחתי רובה ויריתי בו. מאיפה היה לך רובה? היה לנו ברפת רובה. למראה, הם מסתננים. הוא היה ענק. הזמנו זה לא, זה היה אחד הצבעים הגדולים ביותר בעמק בית שאן. הוא היה כאן עם חזה נפוח. הוא בלע עכבר. שפרות אסור לעלות על שלף, הן יכולות להתנפח. אתה יודעת מה זה שלף? אחרי שקצרת. אחרי שקצרת. אין להם פעולה של גזים. הן מתנפחות עד כדי כך שהן מתות. צאן. אסור לעלות את הצאן על שלף. פעם אחת, הרפת של עין הנציב, אני לא יודע מתי היית שם, כל הפרות מהמרעה נפוחות. אני לא ראיתי את הדבר הזה. הולכות ומתנפחות, היה להם על הקיר דקר שהיה נדן במקום מסוים בבטן, הם היו מכניסות את זה, מכניסים ומוציאים את הנדן, האוויר היה יוצא. רוצה להריץ אותה. זה נכון מאוד, ככה, תריץ אותה. אבל אם זה 50, אתה לא יכול להריץ 50%. היא תרופה, מותר למכור אותה לגוי, אבל יהודי לא יכול לאכול אותה. כי היא מותרת בנאה. לכן, פרה כזו, היו אחר כך מוכרים אותה לנצרת. הייתי יוצא איתם למרעה,
בינינו לבין שדה אליהו. כל 3 שנים היו הופכים את האדמה ונותנים לה לנוח, אבל היו מגדלים חילבה לדשן את האדמה. והם נורא אהבו את החילבה. פרצו לשדה הזה וחיסלו אותו לגמרי. כל החלב הרי הסריח מחילבה. לא יכולנו אבל זה חלב בריא. הסתובבו שם הג'יפים הרי של משמר הגבול. אז פעם גם כן חזרתי מהמרעה ובערב והכנסנו את הפרות, ואז פתאום הגיעו הג'יפים האלה. ואז אמרו, לא, בוא נראה אם תשיג אותנו. ועשיתי איתם תחרות עד בית שאן, והם לא הצליחו להשיג אותי. זה הקצב. טיפה יותר לאט. זה הקצב. אוקיי. זה קצב סביר. לא רץ מדי. טוב מאוד. לא, בחושך לא נעים לשבת. גבירותיי ורבותיי, ערב טוב לכולם. בשם חברת מנו ספנות, רב חובל קרופנים, צוות הקצינים, אנחנו רוצים לברך אתכם בברכת ברוכים הבאים לגולדן איריס. We love this vessel. תראו איך ששחר מפתה אותי. לא לצלם, לאכול. לנהג שלנו, פרנצ'סקו, למדריכה המקומית שאיתנו, לטונינה. יהיה רצון מפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתוליכנו לשלום. ותגנו מחוז חפצנו לחיים ולשמחה ולשלום. ותחזירנו לשלום. ברוך אתה, אדוני, שומע תפילה. ועוד דבר אחד, תוספת שלי, ושנחזור בשמחה. אמן. סרדיניה, עיר הבירה, קליארי. אנחנו נתחיל את הסיור שלנו דרך אחד הרחובות המרכזיים, רומא, ויה רומא. השם, לפי הבוקר טוב שלי, הבנו שאנחנו בטריטוריה איטלית. רבותיי, הנמל הזה, נמל בסרדיניה, נמל כבר מהמאה השישית לפני הספירה. סרדיניה, האי השני בגודלו באגן הים התיכון, אחרי סיציליה. שימו לב, כמובן, מותר לכם בעוד אני משוחח מדבר, בעת לעת לזרוק לכם מילה, הסבר. כך ראובן יפיק את הדיסק ואתם רואים סגנונות הבנייה שישנם כמובן. אוקיי, זה בית העירייה, משמאל. הייחוד של הבניין הזה, קודם כל זה בשיש הלבן, אתם רואים אותו, וסגנון הקישוטים שיש עליו, עם הפרחים וכל הדברים האלה, זה הייחוד, זה הבניין היחיד. יש גם כמה איים קטנים שצמודים לסרדיניה, השטח הכולל הוא מעל 24,000 קילומטר מרובע, שזה יותר גדול משטח מדינת ישראל. 3 פארקים גדולים, אזורים ירוקים, הם מאוד מאוד מודעים לנושא הזה של ירוק. שימו לב, במקום בצד ימין, זה דוגי פארק, רק לכלבים. הייתה פה פריחה גם לקהילה היהודית, סרדיניה צורפה לאיטליה. קהילה מאוד מאוד מצומצמת, ממש בודדים. קהילה מקבלת שירותים מיהדות מקהילת רומא. יש אזור שנקרא הגטו היהודי. הנתונים שיש בידה יש בודדים. אנחנו הולכים לבקר בהם. בהיסטוריית האדם הקטן. השירותים. לא שמרו. אז תרימו מכבד. הלכת לשירותים? המקום הגבוה ביותר. אוקיי? אמרנו, העיר בנויה על 7 גבעות, וזו הגבעה הגבוהה ביותר שיש. חומה, שהיא כמעט כולה בעצם מקורית, תקופה שפיזה שלטה פה. אמרתי, פיזה, אחת מהמעצמות הימיות שהייתה, לא היה שטוף, הוא לא היה שיכור. ובכן, הם בנו גם 2 מגדלים מרכזיים, גם כן, בכלל, מגדלים ששימשו תצפית, אז זה השער. לכל עיר עתיקה גם שערים, וזה אחד מהשערים. תקופה, אנחנו יודעים שהאיטלקים בעצם היו הראשונים להיכנע במלחמת העולם השנייה. הגרמנים אספו את כוחם מפה ועברו לאיטליה. בנות הברית, בעיקר ארצות הברית, הגיעו לכאן. הם הבינו שהבטן הרכה זה איטליה. הציר הזה, סרדיניה, הייתה אחד מהגשרים או נקודות המוצא, הכניסה של בנות הברית לאירופה. בתקופה קודם לכן, מבנה...
לא לעזור בינתיים, זאת מוקדם מדי. זה 11 תוכניות. השעון שלהם ממהר דרך אגב. לא לעזור בינתיים, זאת מוקדם מדי. זה שאנחנו פה עומדים לידו, מגדל נוסף, נקרא מגדל הפיל. אוקיי, רק מילה אחת. הרחוב הזה, רחוב היהודים, הם היו גרים פה. שם בפנים היה גם בית כנסת. בית הכנסת נבנה על כנסייה שהייתה, ואחר כך, ברגע שיהודים עזבו את המקום, גורשו, נבנה, הכנסייה חזרה להיות במקום. לא, אתה רואה שהוא ננס. ככה זה עובד. את יכולה לעבור. תגידי, הכביש הראשי, כמה עושים? עכשיו אני אצלם את השלט. כן, כמה זה עולה? אפשר לצאת מפה. כתוב עליהם 10, אולי לזה? אוקיי. אנחנו רואים מבנים יפהפיים, מבנים בסביבות המאה ה-18, 19, כאשר המבנה הראשון זה מנהלת נמל, מכס. אנחנו חולפים על פני פסל קולומבוס, הפסל המיוחד. מצד שמאל שלכם יש לנו פה מוזיאון ימי. המוזיאון הימי הזה העתק ספינתו של קולומבוס. ברצלונה, בירת קטלוניה. קטלוניה, חבל ארץ עצמאי, אוטונומי בספרד. ישנם עוד חבלים כאלה, ביניהם הבסקי. אחד מהקטליזטורים לתחייתה של העיר היה ב-1992 לקראת האולימפיאדה. עוד מרינה, אפשר לשים לב לראות שהעיר בהחלט עשירה. ברצלונה מארחת סדר גודל של כ7 מיליון תיירים בשנה. אנחנו נכנסים עכשיו פנימה לאזור הגותי, לעיר העתיקה, כאשר עוברים בתוך החומה מהתקופה הרומית. הרומים הגיעו לפה לפני הספירה. הביאו את האורבניזציה. הרומים כבר ידעו לבנות בגובה. הם ידעו להשתמש בצמנט. ולכן אנחנו מוצאים הרבה מאוד מבנים גבוהים וארוכים. כמה מילים לגבי הקהילה היהודית כאן. יהודים הגיעו לפה תקופה קדומה או בתקופה הרומית. וכאשר הגיע לפה צו של גירוש ספרד, כמובן חלק גדול מאוד מהיהודים עזבו כאן. קרוב אלינו, יש לנו כאן, תוכלו לראות. יש לנו כאן את האבנים, אחד מהם. האבנים מפוזרות לאורך כל הדרך. תשימו לב לפרטים הקטנים בצד, כשאני מדבר על הצד האומנותי. איזה דיוק אפשר להגיע כאשר אנחנו פה מביאים את הפנים, ופה כמובן זה לא היו שטנצים, אלא הכל עבודת אומנים שישבו, לכן כל מבנה. אחד האתרים החשובים בכל עיר היה הפורום. הפורום זה היה לא רק השוק, אבל שם דיברו. על המרכז הזה יש לנו מצד אחד ארמון המלכים, מצד הזה ממול זה בניין העירייה. זה בשביל... גדולי ההלכה באו מכאן. בית הכנסת רב שלמה בן אדרת. קהל. שרידים של מזוזה שהייתה פה בדלת. מורתי, אז מה את אומרת על המקום הזה? אני אומרת על המקום הזה, תראה, כל הבנייה הישנה הזאת היא מעוררת התפעלות וכבוד לאנשים שעשו דברים יצירתיים כאלה. אני מתפעל מהידע של המורה שלי, תפסת. וגברתי, את באמת מראה ידע בלתי רגיל. אין מורים בארץ שהידע שלהם הוא כל כך נרחב כמו שלך. ואני תמה איפה את למדת את כל הדברים האלה. יש. הגטו זה מקום תחום מושב, והגטו הראשון נוסד בוונציה מיד לאחר גירוש ספרד. זה שימר את היהודים חינוך, תרבות, דת. וזה לא הקונוטציה שאנחנו מכירים, ולכן נוסדו גטאות ברומא יותר מאוחר, בספרד, באזמיר, באיסטנבול, אנחנו רואים גם גטאות. גם בארץ ישראל היה תחום מושב של היהודים, זה לא קראו לזה גטו, אלא תחום מושב. כמו בירושלים.
כמו בירושלים העתיקה, כמו בצפת, כמו בטבריה, כמו בחברון, כמו בטבריה, אזור של היישוב היהודי. למשל בטבריה, על שפת הים, בית כנסת אבולעפיה מ-1750, זה היה האזור של היהודים באותו מקום. וכך היהודים שמרו על עצמם באותן תקופות, בכיבוש המוסלמי, בכיבוש הערבי, כל הדברים האלה. אבל יש כאן דבר מאוד מעניין שאנחנו ראינו כאן בגטו, את העניין של הבנייה הערבית, שרידים. הערבים בונים כמו שאתה רואה למרגלות מסגד אל-אקצא, הבנייה של הבלוקים הקטנטנים, וככה גם כאן. אבנים בתוך אבנים, זה מאפיין את הבנייה המוסלמית לעומת הבנייה הוויזיגוטית, הגרמנית, טושלבה, עד כאן שלום על ישראל. ישנם, זה המבנה של החלונות, בסגנון גותי, שאתה רואה למעלה את הקשתות, הכסף למעלה, והפיתוחים בתוך החלון. עכשיו יש לו דבר אהוב עליי, אני לא יודע אם שמת לב, אתה גר בירושלים. אתה יודע שלפי הצלב על הכנסייה, אתה יודע לאיזה כנסייה זה שייך. הכנסייה הקתולית המאוזן הוא למעלה. הכנסייה הפרוטסטנטית הוא למטה עם שני קווים. את הבית המיוחד הזה, אתם רואים את הדברים העגולים בכל היצירות. גאודי כאדם היה מאוד פטריוט, מאוד לאומני. הוא סירב לדבר ספרדית, הוא דיבר קטלונית. המקום עצמו נקרא פארק גואל. זו הייתה צריכה להיות שכונת מגורים. אנחנו רואים פרויקט שלא הצליח, עלה הרבה כסף. בסופו של דבר, כל הפרויקט הזה נמכר לעירייה, וזה הפך להיות פארק שבאים ומבקרים בו. בסופו של דבר נבנו פה 3 מבנים, ואחד מהם זהו ביתו של גאודי. והרעיון שהוא בנה פה, ותשימו לב לשימוש בחומרים. הכל חומרים רצויים, טבעיים, עם תפיסה ועם רעיונות. למשל, העמודים האלה שאתם רואים כאן, זה התקן. אזור ירוק, אצלנו כשבונים שכונה יש אזור ירוק, כן, באמצע. צריך להיות. יש איזה דשא קטן וזהו. בונים מקום שאפשר גם לקנות. ובכן, פה הוא תכנן את השוק המקומי של השכונה, פה למעלה הצבעונים האלה, שזה מראה את עונות השנה. שאנשים קראו לזה הבתים של הנזל וגרטל. עמי ותמי. עמי ותמי, אוקיי. כל יום שעובר אתה נהנה, תודה לאל, עברתי יום. ככה. סיים את חייו בתאונת דרכים, וכאשר באו לאסוף אותו, לא זיהו אותו בהתחלה, בגלל לבושו. ב-1882 החלה הבנייה שטרם הסתיימה. סיפורים מתוך הברית החדשה, דמויות כמובן החשובות ביותר הם כמובן של מריה וזה. הגבוה ביותר אמור להיות 173 מטר. חוקה מונג'וי, 172 מטר. מוישה, אל תלמד את הסבתא לעשות ילדים. את המלחמות שברים כאן. אגב, בכלל בספרד זה פחות או יותר הולך ודועך, והם הופכים את זה למרכז קניות. הר היהודים. למה הר היהודים? תקופה קדומה. היהודים נהגו לקבור את המתים מחוץ לעיר. שני המגדלים האלה שאתם רואים מזכירים בסגנון של ונציה. הארמון למעלה, ארמון המלכים, רק לקראת 1929. השטוח הזה, מעבר למדרגות, זוהי בעצם המזרקה. 60,000 מקומות. זה תור למוזיאון? זה תור, כן, זה מוזיאון. מסביב לכיכר, הנה זווית, לצלם. אנחנו לא יורדים מהאוטובוס. לא יורדים. אנחנו נעשה את זה לאט לאט. בניין. Or it soon might explode, making one for my baby. ארוחת בוקר בכניסה לפלמה. היו הבאים לפלמה דה מיורקה, עיר בירת האי ששמו מיורקה, אחד מקבוצת איים בליארים. תזכורת של הפיניקים שעבדו את הבעל. בוקר טוב לנהג שלנו, חואן. למדריך המקומי, חיימה. אחד המלכים ששלטו פה, שמו היה חיימה, גם כן.
אבל כשאמרתי לו, אתה המלך, הוא אומר לי, לא, אין קרבת משפחה. פלמה דה מיורקה זה השם המלא. פלמה עצמה, כל האזור כולו חי כמובן בעיקר בתיירות, בממוצע כ10 מיליון תיירים בשנה. זה בשביל החתן שלי, הצילום הזה. האי הזה, כל הקבוצה הזו הייתה תקופה מסוימת בעצם אפילו ממלכה עצמאית. החפיר, אחד מאמצעי הגנה, החפיר ואומר, כשיש סכנה, ממלאים אותו במים. יורד גשם, הגג מגיע מים וכולי. השיפוע הפנימי, שיפוע קל פנימי, שהמים יורדים לכאן ונאגרים. הגיעו לכאן ביזנטי. אחרי ישבו פה כמה מאות שנים, ואז הגיעו לפה הערבים. פן, פן זה כשאתה תופס משמאל לימין או מימין לשמאל. אתה רוצה לחבר. צ'וצ'קלה. הארמון הזה שהיה בעצם מסגד בעבר, הפכו אותו בשלב מסוים לארמון של המלכים, והיום הוא משמש כבעצם המבנה הרסמי, טקסים, אירועים מיוחדים. בגובה, 65 מטר גובה. הקתדרלה הזו, שנבנתה במשך 300 שנה בערך, אל אזור התפילה, 13 מטר הקוטר שלו, כי מבחינת הקוטר הכולל, כולל המסגרת, זה הכי גדול בעולם. לנגן בעוגב, רבותיי, זה עבודה קשה. אנחנו פה עומדים מול עץ הזית העתיק. האומדנים הם עד 1000 שנה. זה לא גאודי תכנן אותו. ומה? איך הוא לא קוראים לכתוב? הוא לא אמר מושחתים. לא מושחתים. כישלון הוא לא היה. הוא אמר או לא אמר? הוא אמר מושחתים. כשאתה תיפגש עם המפקדים שהחיים היום, אתה תשאל אותם. אם היה כישלון או לא המעבר במדע, היה כישלון טוטלי. אבל בוא נעזוב את זה, עזוב. זה לא אומר שכל המלחמה הייתה. לא! אז הפסדנו בקרב וניצחנו במלחמה. קלקיליה, 18 הרוגים, חברים טובים שלי נפלו, שם היה ביזיון, אבל נעזוב את זה גם. למה בן גוריון רצה לפרק את הפלמ"ח? יש הוא חשש מהם, הוא פחד מהשלטון שלו. פלמ"ח היה צבא לא מסודר, לא מאורגן. אבל לא בגלל זה הוא ביטל אותם, הוא ביטל אותם מפני שהם היו שייכים לאחדות העבודה ולשמר הצעיר. לא יכול שיהיה צבא בתוך צבא. הם קיבלו את הפקודות מיגאל אלון ולא מהרמטכ"ל. נכון, אבל הייתה צריכה להיות החלטה, כמו שהוא עשה לגבי האצ"ל, שהוא ביטל את האצ"ל, אבל בסך הכל הם נכנסו כיחידה בתוך הצבא. הוא הרג את טוביאנסקי, הוא היה שופט, הוא היה מפקד הש"י, שירות ידיעות של הגנה. טוביאנסקי היה מפקד ירושלים. טוביאנסקי היה סתם עובד חברת חשמל. והייתה טעות. איסר קיבל 3 גרוש נדמה לי. עונש סמלי. הוא הורד אחר כך בדרגה. איסר הזה הוא מבוזה. נכון שהוא לא ישב בבית סוהר, אבל אני לא מאחל לאף אחד. האיש, הוא היה, כשהוא היה במלוא כוחו, הוא לא היה בש"י, הוא היה שירת את המפלגה. שירתתי במילואים בירוחם. היה התרגיל הגדול הענק, והיה להם בית תרבות. איפה? בירוחם. היה לפני בחירות, הוא בא להרצות להם מישהו מהמפלגה, ושם היה חושך. אם פה אחרי הבחירות לא יהיה רוב למפא"י, אתם תמשיכו לשבת בחושך. אני למדתי בבר אילן עם אדם בשם שלמה בן אלקנה. קצין משטרה. סיימנו את הלימודים בבר אילן. הוא החליט לחקור איפה נמצאים הרוגים, גופות. אבשלום פיינברג ואחד גם נהרג ונקבר בחיפה. אומר לי שלמה בן אלקנה, מוישה בוא ניסע, אני קצין משטרה, אתה נלווה אליי, ניסע. אני לא נוסע מקומות כאלה, לא רוצה. והוא סיפר לי אחר כך איך הוא מצא. הוא נוסע לכיוון רפיח, והוא אומר שכאן במקום הזה צריך להיות אבשלום פיינברג קבור. הוא פוגש בדואי זקן, זה חייר זקן, הוא שואל את הבדואי, האם אתה זוכר בזמנך איזה יהודי שרכב על סוס ונהרג? הוא אומר, אתה רואה את שני עצי הדקל, שם הוא קבור. חפרו ומצאו את השלד
עם תיק אור, בתוך תיק אור היו המכתבים לאהובתו שהתאבדה בזיכרון, מיתוס. אני אגיד לך מה זה מיתוס. יום אחד שלמה לוינשטיין ואנוכי, רגע, אני עושה עבדך הנאמן שיושב מולך, החלטנו ללכת לפטרה. לקחנו מזון ואספקה, לקחנו נשק ב-55. ישבנו עם מאיר הר ציון, ירד לנו מפות, איך תלכו בוואדי, אחר כך הולכים ימינה, שם על יד עץ, פתאום בא ג'יפ, ליד המצבה, שם יש מצבה לבנה, הוא אומר, חבר'ה, לאן אתם רוצים ללכת? אמרנו לפטרה, אל תלכו. נהרגו אתמול בלילה 5 חבר'ה פה בוואדי. אז רק חרטנו את השמות שלנו בקצה, בחלק התחתון של המצבה, והלכנו הביתה. אז אם תלכו לשם, תראו את השמות שלנו, אולי חרוט. יש לי חבר טוב, מיכה קפוסטה, שהוא היה מפורסם. 101, אחר כך בצנחנים, היינו אחד בקורס גם. יום אחד הוא בא ואומר, משה, תשמע, אני לא אהיה פה שבוע ימים בארץ, מתברר שנסע יחד עם מאיר הר ציון על אופנוע. אחרי מבצע קדש, ללבנון. הייתה פעולת הסבחה. פעולה גדולה מאוד, נחל, צנחנים, גולני, וכולם התארחו במחנה נתן ואכלו ארוחת שבת. הפעולה התחילה ב-11 בלילה. התחילו ללכת ופתאום שלשול תפס את כל החיילים. זה היה דבר, והמצרים... מי תפס? שלשול. והמצרים תפסו שכאן הולך כוח, לפי הריח. וכל הזמן, תקרא את הספר גם של רפול, הוא כותב על זה גם. היו הולכים לצד, עושים את מה שעושים, אחר כך כבר לא הלכו לצד, עשו במכנסיים. וככה הלכו להילחם, והמצרים חיכו, אבל מה? דפקו אותם שם באמת. הביאו כל כך הרבה נשק במחנה נתן. היום עושים דברים... לא, אני לא יודע. הירואיים שלא יאומן. אני רק בבוקר קמתי, הייתה לי איזושהי סחרחורת. אותי הגל הזה בפנים הרג אותי לגמרי, תפסתי פחד כזה. וואי, הוא אומר לי, הגל בא אמרתי, גלים צבאיים, כמה הייתי רוצה שגל כזה יעלה עליי. אני הפסדתי שלא קמתי. בהתחלה בהיכרות שלי עם מוישה, באתי אליהם הביתה, ליד השולחן, ומדברים, ואז האמא שלו אומרת, תוסר בית עבר, אמרתי, לאיזה משפחה נכנסתי? מה מדברים פה ליד השולחן? מה זה? אוזן, ואנחנו נענו בדרכים ראשון לספטמבר 38. פה בארץ המשפחה שלי כמו שומה בערובה להשיג לנו סרטיפיקט. בסוף אמרו להם שיש עוד סרטיפיקט במכסה של בעלי הון. זה הגיע לבודפסט, קיבלתי סרטיפיקט ברגע האחרון, עלינו על רכבת שנסע מבודפסט ויום אחד אחרי שעברנו את הגבול, בכל מקום הגרמנים רדפו, הגרמנים פלשו לבולגריה, הגרמנים פלשו ליוגוסלביה. יום אחד הגבול נסגר, זה רכבת אחרונה ממש. אלוהים לקח את ההורים שלי ככה. כשאני ואחים חושבים איך אנחנו ניצלנו, הייתי בן 5. ואחיך? בן 7. אנחנו כבר היינו על סף, כבר הפרידו בינינו ובין ההורים. זה היה הסוף של השפיץ של השפיץ. האחי שמר עליי, ילד בן 7, שמר על ילד בן 5, בלי הורים. ב-41 היטלר לחץ על ההונגרים שהתחילו לטפל ביהודים שלהם. ראש הממשלה, והוא לא רצה עד שבסוף הוא לא יכול יותר היה. הוא התחיל בפליטים. אנחנו היינו שם פליטים. אחרי שהפרידו ביני לבין הוריי, ואנחנו קיבלנו את הסרטיפיקט, היהודים שנשארו במחנה הזה, יש לי הוכחות, ביניהם גם סבתא שלי זיכרונה לברכה, ש3 חודשים לאחר מכן העלו את כל יהודי המחנות האלה, 15,000 יהודים, למקום שנקרא פדולסק, וירו בכולם 15,000 יהודים. אתם רואים את הקיר הזה, ליד הקיר הזה הרגו את היהודים. ואז אומר לי יהודי אחד מראשון, רוזנברג, אני הייתי ילד 12-13, היו לי עוד 2 אחים, 2 אחיות, והביאו אותנו בלילה לקיר. אבא שלי אמר לי, ברגע שיתחילו לירות, אתה תיפול יחד איתנו, אנחנו נמות. ואם תוכל, תזחל מתחת לגוויות ליער. והביאו אותנו ופתאום התחילו היריות, ההורים נפלו עם האחים שלי, עם האחיות עליי,
ושכבתי שם בערך 12 שעות. בבוקר זחלתי החוצה ליער והייתי משרת של הפרטיזנים. וזה הוא סיפר ואני הייתי בהלם. נסעתי טיול שורשים, יוצאים איתי שני אחים גבריאלי. אחד דתי ואחד לא דתי. ואנחנו נוסעים לשבת, זה 200-300 קילומטר לעיר קלוז'. מגיעים לשם, ופתאום בליל שבת, אחד האחים גבריאלי מתעלף במקום. הוא התעורר, אני אומר לו, מה קרה? אתה רואה את הסידור הזה? אנחנו היינו בעיר סאטומארי, בסאטמר נולדתי, לאבא שלי היה בית דפוס. והוא נתן מתנה לי, לבר מצווה שלי סידור, עכשיו תפתח ותראה באותיות זהב, סומיינקין, זה בר מצווה, קונדטטה, נמאמה וזה. איך הסידור הגיע לי כאן לקלוז' אחרי המלחמה, שנים? ואנחנו בשנות ה-90. אני אומר לרבי ניומין, זה היה ראש הקהילה, ואני אומר לו, רבי ניומין ווסדוס, אני מסאטמר. כשברחנו, הביאו את היהודים לפליאצה שם, ליד בית הכנסת של הרבי מסאטמר, לקחתי סידור, ברחתי והגעתי לקלוז' והסידור היה איתי. אז היהודי הזה מגבריאלי אומר לו, רבי ניומין, איך כן אמן דמסידר ההם? אז הוא אומר, זה שלך. ונתן לו את הסידור. אחיו הוא מספר, אז אני אספר לכם עוד סיפור. הוא אומר, כשאני הייתי בן 16, גויסתי לעבודות כפייה. לחצוב אבנים כל היום, במעבר בייקז. יש נחל קטן, פלג. פה הייתי כשנה וחצי, שנתיים, עבודות ציטוט אבנים, וחרטתי את שמי. דויס בגרות גבורן, ליבדיקה הייט, חיים, וכתב את התאריך, ועל האבן ראינו את השם שלו עם התאריך. אמרו לי כל מיני, אנחנו זוכרים את ז'בוטינסקי כשהוא היה פה ונאם וציטטו את הנאומים שלו. הנה, שלו, מאיר שלו. כותב במעריב, בעמוד האחרון של מוסף של שבת כל שבוע. אני נורא לא סובל אותו, אבל יש לו לשון כל כך נפלאה, הוא כל כך שלו. חיים חפר הייתה תקופה, היה לו טור בסיעות אחרונות. היה יורד עלינו כסח, אבל מה? לקרוא אותו. היחיד שאני לא קורא בגלל דעותיו, זה אורי אבנרי. אבל חוץ ממנו, מה זאת אומרת? אני לא אקרא את דעות בגלל שיש לו דעות עקומות? אליבא לשיטתי, כשיצאתי לפנסיה מהסוכנות, עבדתי תקופה מסוימת בארכיון הציוני. היה לי תפקיד מרתק. אני כבר נמצא בארכיון ואני כבר יודע איך מחטטים בו. אני אחפש את עצמי. הייתי למחלקת עלייה, התחלתי לדפדף. פתאום עולה לי מכתב. סבא שלי נתן בכתב פנינים לכבוד מנהל הסוכנות היהודית ירושלים. אדון מאוד נכבד, הבן שלי, אבא שלי, ואשתו וילדיו, אני, מסתובבים באירופה ומחכים לסרטיפיקט שהבטחת, זה היה שנה לפני שקיבלנו אותו. ואתה יודע כמה שהמצב קשה, וכל יום חרב עלולה ליפול עליהם. למה אתם לא מזדרזים? למה אתם יושבים בחיבוק ידיים? ונותן לו בלשון עדינה ונומסת, הוא היה גר בארץ. אני ראיתי את המכתב הזה, אני ישבתי, דמעות זלגו מעיניי. ואז על המכתב יש בכתב יד, הודיעו לו שהעניין בטיפול. איזושהי בדודה של אמא שלי, שהיא עברה את גיל ה-90, וסידרו את הבית, מצאו ארגזים שלמים עם כל מיני מכתבים של כל מה שקרה במשפחה. חתונות, שמחות, מפגשים. עכשיו מתלבטים מה לעשות עם הכול. ויש להם מדור אחד שנקרא ארכיונים פרטיים. אנשים באים, ההוא מת, לוקחים את הכל, ארגזים, מביאים את זה לארכיון, שמים להם. מיינתי את הדברים האלה החליטה שזה אדם ששווה שיהיה לו תיק, אז ממיינים את זה, ומסדרים את זה, ומקטלגים את זה, כדי שכל חוקר שמגיע לארכיון יוכל להוציא את זה ולראות את זה בצורה מסודרת. זאת שיקחו את זה לארכיון הציוני בירושלים, יגידו להם תודה, יקבלו, הם יגידו לך, אנחנו מחזירים לכם, אנחנו לא רוצים את זה בכלל. חתני, שנפטר לא מזמן, הוא היה מזכיר האחרון של המלך באיטליה, קוראים לו פדווה, ויש שם השם שלו על המקום שהוא ישב.
הביאו את בית הכנסת עם הספסלים, עם הכל. היינו שם בדרום. ישנו עיתונאי אחד שנפטר לפני חצי שנה בחוץ לארץ, קוראים לו עמוס אילון, והוא כתב ספר על יהדות גרמניה. ספר חובה. ספר חובה. מה שם הספר? רקוויאם גרמני. מה הספר הגדול? משהו. זה נגד הספר האחרון, סטלין. יוצא נגד הרגיל. דוד פרנקל, הוא היה שופט. ויש לו, אני ממליץ, אני אומר ספרים שאני ממליץ. אני בהחלט ממליץ על הספר שלו. הוא כתוב בצורה יפה. אין אחד בגאולים שלא מזכיר אותו, לפחות פעמיים. הוא כתב אותו במשך שנים, אני יכולה להגיד לך, דידה אמרה לי. את בכלל מככבת שם. אוי, אל תבלבל את המוח. אני כבר יומיים עובד על מרים שנקרא את הספר. אבל זה ספר וזה כתוב בצורה בלתי רגילה. ב-1948 הייתה, כשאני הייתי בן 12, הייתה שערוריה בחיפה, ואני זוכר אותה. אני זוכר אותה מילדותי. ההגנה חטפה אצלניק שקראו לו ידידיה סגל, והידידיה הסגל הזה מצאו את גופתו על יד טירה. האצ"ל טען שהיכו אותו עד מוות, ואז שמו את גופתו על יד הכפר טירה, וההגנה טענה, הוא ברח לנו מלמעלה מהכרמל, טירה למטה, הוא טעה, והרועים תפסו אותו ברגו אותו. אלה העובדות. זה היה ב-48, ועל זה אני גדלתי, אני זוכר את זה. בן אחיו הוא עיתונאי מאוד ידוע, חגי סגל, בעיתון, בכל העיתונים. הוא גם היה במחתרת. הוא כתב ספר על הפרשה הזאת, שקראו, לספר קוראים רק לא מלחמת אחים. ובספר מזכיר את לאה ליפשיץ, שהוא שאל אותה משהו וענתה לו פעם אחת. מרתק, ואתה תאהב את הספר. למה אתה תאהב את הספר? כי הוא אוהב את מפא"י בדיוק כמוך. והוא מכניס להם בספר הזה. הוא מתאר את חיפה ב-48, כמו שמרים ואני חיינו אותה. עם פלוגות הפועל, עם המכות שהם היו מרביצים, ועם מי שלא היה לו פנקס אדום לא קיבל עבודה. ספר חובה, רק לא מלחמת אחים. תזכור, למה בני עקיבא היום הם הראשונים לרוץ, ואז הם היו נגד הנצח. למשל, תכף תשמעי אותי עד הסוף לפני שאת מנהנת בראשך. הוא אומר, למה זה היה? הוא אומר, מי שבישיבת בני עקיבא בכפר הרועה, הרב נריה תפס שהוא איש האצ"ל, גרש אותו מהישיבה. בבני עקיבא, כל מי שהיה חבר באצ"ל, גירשו אותו מבני עקיבא. הוא מתחיל לראיין, הוא מראיין את טובה טברסקי, אילן, והוא שואל אותה, הוא מראיין את אמנון שפירא, והוא שואל אותו, הוא מראיין את כל מיני חברים והוא מראיין אותם, שאנחנו מכירים אותם, וכולם מאשרים את זה, שזה נכון, שבני עקיבא היו נגד. מאשרים את זה, גם אני לא ידעתי. אני לא ידעתי את זה, אני נהנתי בראשי בדיוק כמוך. יש לי בן דוד, שהוא גם מבוגר ממני ב10 שנים, ואני אמרתי לו, תגיד לי, זה נכון? בני עקיבא היו, הוא אומר, כן, אני הייתי בהגנה. אוי ואבוי למי שהיה בעצם. גירשנו אותו, לא רצינו. סיבה אחת, שהפועל המזרחי ליקק למפא"י. והם רצו שיתנו להם התיישבות, שיתנו להם טירת צבי, שיתנו להם שדה יעקב, שיתנו להם משבצות, קרקע לעלות, הרצפלד, רצו קרקע. דבר שני, שפירא, רב פישמן, הם היו בקואליציה עם בן גוריון. שפירא היה, זהו, אנחנו מדברים על הסוכנות. הם היו בקואליציה עם מפא"י נגד הפורשים ונגד מעשי הפורשים.
החבר'ה במלטה מדברים אנגלית, אז אנחנו נגיד good afternoon לנהג שלנו, נתנאל. ולמקומית שאיתנו, אנה. הלו, שלום. סיור אחרון שלנו בעצם בחבילה, תאלצו להיפרד ממני קצת. מלטה, ולטה, ולטה עיר הבירה. את המושג גם מפורסם, מלטה יוק, נכון? מלטה יוק זה בטורקית, זה אין, כלום. אז אנחנו נגיד מלטה ור. ור זה יש. קיבלה את עצמאותה ב-1964. קיבלה את העצמאות מהבריטים שישבו פה מ-1800. השפיעו רבות גם על התרבות, גם על השפה. מלטה מורכבת משלושה איים מרכזיים, כאשר הגדול ולטה, מלטה עצמו, העיר הבירה ולטה, ובה אנחנו נוסעים פה ברונג סייד, כמו באנגליה. זה חלק מההשפעות של השלטון הבריטי. הגיע לפה גם נפוליאון. שוב, היה ויכוחים, היו מאבקים, בסופו של דבר הביזנטים ניצחו, ואת שלטון האבירים במקום קטע נפוליאון. נפוליאון לא היה פה הרבה זמן, כולו איזה כמה שנים ספורות, ואז הגיעו לפה הבריטים. והבריטים מ-1800 ישבו כאן, והם הבינו שכדי להגן טוב יותר על האי, הם בנו את בירתם כאן, הפכו את ולטה לבירתם. רבותיי, ולטה היא פחות מקילומטר על 600 מטר. עכשיו, הנה פה יש לנו עיר אחת ועיר שנייה ואחר כך עיר שלישית. עם מין אצבעות כאלה שיוצאות, מילה של ראש הממשלה, תקופתו של נפוליאון. מי מלווה אותך? אנחנו נמצאים כרגע מול הקתדרלה. קתדרלה יש אחת. במלטה יש לנו שתיים. כל מקום. זה אחד מהדברים המפות קבורה, או אנחנו דורכים על המרצפות. פה לא יצרו את הפיתוחים והדביקו. סליחה, טוב שהזכרת לי את זה. צירה מפורסמת של קרוואג'ו, מת כולו בן 32. באיזשהו שלב הוא נעשה. יש פרלמנט, שיטת הבחירות בדיוק כמו בארץ. מדינה, היום עיר קטנטנה. בעבר הייתה הבירה. עד אשר הגיעו לכאן האבירים. 200 מטר על 200 מטר. זוהי מדינה. אנחנו נכנסים עכשיו בעצם בשער הראשי של העיר. ישבו על גבעה. גבעה שנוח היה לשלוט על האזור כולו, ואז הם בנו איזה מבצר קטן. הרומים קראו לעיר מליטה, וכשהגיעו לפה הערבים הם קראו לה אל מדינה. העות'מאנים התכוננו בכלל בקרב הזה. הקתדרלה הזו נבנתה בהתחלה ככנסייה, ובהמשך כמובן הפכה להיות קתדרלה. וזה המקום היחיד אולי שאנחנו מוצאים פה בעצם על אי אחד שתי קתדרלות. הצלב הכפול מסמן שזו קתדרלה ולא כנסייה רגילה. תקופה מסוימת בהמשך הביאו לפה יהודים, חוקי גירוש ספרד חלו גם פה, ואז גירשו אותם. היום יש פה קהילה מאוד קטנה שקשה לאמוד, אין בית כנסת מסודר וחיים מסחר. וזה סיפורה של הקהילה היהודית. בהזדמנות זו, מאחר ורוב רובו של האוטובוס פה זה נוסעים קבועים, תרשו לי להגיד לכם שנהניתי מאוד איתכם והיה לי כיף איתכם, ואני תודה רבה לכם. עם כל המגבלה של קצב וכולי, תשמעו, אם כעסתי על מישהו אז בצדק. אני ניסיתי בכל אופן למצוא את המכנה המשותף כמה שיכולתי, גם מבחינת אופי ההדרכה שלי, וההסבר, והקצב וכל השאר. אז אם הצלחתי להעביר לכם את החוויות האלה, איך אומרים בעברית? הרי זה שכרי. למוישה, מי שלא יודע, המדריך עובד
מעל ומעבר למה שאפשר לצפות. קשה מאוד. אני מדבר מתוך ניסיון של 15 שנה בהדרכה בחוץ לארץ, לפחות 30 שנה כמורה דרך בארץ. לכן אני חושב שבשם כולם אני יכול להודות לבועז על מה שהוא עשה, על הסבלנות הגדולה שהייתה לו, והייתה לו סבלנות מפה עד להודעה חדשה. ואני מאחל לו בשם כולם הרבה בריאות, הרבה אושר באלף. אז בועז, תודה רבה לך, מכל הלב, מכל החברים. תרשה לי להעניק לך סוכריה. תודה רבה. תודה רבה. בועז, אני מודה לך ומעריך מאוד את זה שנתת לי לשבת קדימה. ערב טוב, תודה רבה. לדניאל. דניאל או עמנואל? Thank you very much. היי, כן, 10 אגורות נתן לי הקבצה. אני יכולתי לקנות את כל 6 שנים. בסדר, תירגע. מה זה? זה לימון. עבור, אתה היית בקשר. קו נקודה קו. לא יורדים. זה אחרי 12. זה בא עם מוזיקה. אני יכול לצלם אותנו פה. אם אני אמרתי כאן פלפל. סדרטר. פלפל סנטוריני. ברודו שם, איך קוראים לי? הנה השכבות והנה ציפורים. כן, נכון, הנה השכבות, אבל זה רק חלק. איזה יופי, תראה את הציפורים. פתחו את השם. פתאום נהיו האוניות קטנות. חצבים? מה זה? תראה, כאילו יש חצבים פה. תראו את היסודות שעשו שם למטה בשביל להחזיק כאילו את הסלעים. שעה ורבע. צילום, חכו קצת ככה. ברוך. על רקע הסוס. זה בסין. נס קפה, אני צריכה נס קפה. למה? רוב אני לא מכיר אותה. אז גמרנו, זה יש לי בבית. איזה יופי. תפרו, אחר כך עוד פעם צילום, אחר כך אנטי-טטנוס. ממה נחתכת? מהמדרגה? הכל נופל. תראי מה זה. את יודעת? מה זה חם? לא נזוז לפני שנשאיר יד אחים. אבל במנגינה מי הצחיק אותה? אתה. שים לכם שלוחה. בישיבה? בישיבה? ביזיון? הילדים שלנו. קדימה בני עקיבא, עינת במעלה, שיתפזרי בני עקיבא. הוועידה הזאת אני לא אשכח, ישבנו בתחכמוני בירושלים והלכנו לפסח היה כפור שנים. איתן ימות מתנו יבקיע עד שמרו.
יברכך אלוהים. לא, תורה ועבודה, שאיפת בני עקיבא. זה 4 בתים או 3? אני אהיה כל שני. תפוח זהב, תפוח זהב, תפוח זהב, מתנת הסתיו. בית שני. את המיקרופון. תפוח זהב, תפוח זהב. בית שלישי. תפוח זהב, תפוח זהב. זה כמו כל ניטרי. בית אחרון. תפוח זהב, תפוח זהב, תפוח זהב, מתנת הסתיו. יתפתח כל שיר, כל שיר. היה לי חבר שאבא שלו ב-1936 נסע להילחם בספרד עם האינטרנציונל נגד פרנקו ולא חזר, והוא לא יודע איפה מקום קבורתו. משפט סלנסקי. כל החבר'ה, כל השלטון שם, הנבלות היו יהודים, רובם מארץ ישראל. ששפטו שם את אורן. מרדכי אורן. אז השומר הצעיר התחיל כבר לפקפק בצדקת הקומוניזם. אני ביקרתי בארמון שלו במדריד, בארמון ענק, שהיו שם, אני לא יודעת מה, 60 חדרים, לא זוכרת, נותנים לבקר באיזה 10 חדרים, כל השאר זה סגור. בקהילה שם יש הרבה אנוסים, ומישהו פעם נסע לארץ מהם, למד במרכז וחזר חזרה, ולאט לאט העסק הזה התחיל לחלחל. ויהודים פשוטים, יש להם דוכנים בשוק, והם ידעו כולם, על כמה אלפים, שהם מרן. קהילה שלמה שהיו גויים על כמה? 400 שנה, רק בינם ובין עצמם. והם התחתנו בינם ובין עצמם, והם שמרו על כל מיני מנהגים. הם נוצרים, אבל שמרו על מנהגים. מאיפה זה מה שאתה מספר? ספרד. מורנוס. רק את קורדובה לא זכרת. בקורדובה יש לך את הפסל של הרמב"ם באמצע הרחוב הזה. נכון, מונידס. בטורקיה, באזמיר, יש בית ספר יהודי. שמה הגנים. שבתאי צבי, הסיפור שלו היה באזמיר, והיה שם שליח באזמיר. הוא אמר לי, יש להם קהילה סגורה מסוגרת. ניסיתי להתקרב אליהם, לא נתנו לי דריסה. הם יודעים שהם צאצאי שבתאי צבי. הם מוסלמים. נקראים מוחמדנים. הם שוחטים אותם. הערבים הורגים אותם. היא גרה שם על ידם. כן, ויש להם מסגד, הם מדברים בעברית. אוהבי ישראל. מה זה אוהבי ישראל? זה לא מילה. בהודו יש אלפים מהם, והורגים אותם, ולכן הם מסתתרים, הם בורחים, והם באים לכאן, והם כאן מדברים עברית. ומה עושים כולם, כל המיליונים? ארץ ישראל. נכון. כולם ארץ ישראל. מאוקראינה, מרינה. ואותן רבותיי, מרומניה, ולריה. אז כן, כאן ישר.